וואו, תיזהרי! סליחה. מישהו בא! תקפצי! אתה ביקשת את זה! הייה! אנו באמת! אז הדרך מובילה בסוף הנה. 16 שנים. הרבה שיבוטים. הרגשתי שזה עבר כל כך מהר. סוף סוף מצאתי אותה אחרי כפור. כן, זאת ענייה אמיתית. אין עוד שיבוטים. טוב, אז... מי ילד קטן עכשיו? זה החלק שבו אתה מכבה את הלהבה שלי. בקושי נמלטת ממני בערבות המתפוצצות של פלנדו. ואז איבדתי את העקבות שלך בערפל של אזור לעולם לא. חשבתי שכבר לא אמצא אותך. אחרי שהעברתי כמה שנים בהסתננות למנזרים, השגתי כמה כתבים עתיקים שהובילו אותי לאנשים נאורים שלימדו אותי לתרגם את השפה המיוחדת שלהם. אחרי זה, רק הייתי צריך לשרוד ביערות האיסורים, ואז הגעתי ישר אל הדלת שלך. לא רע יחסית לבן אנוש. זכית בהם ביושר. לא הערכתי אותך נכון. קפו! איפה מרקו? סטאר! רד ממני איש זר ומהמם! איך אתה יודע איך קוראים לי? זה אני, מרקו! רואה? מרקו? מרקו... וואו! יש לנו כל כך הרבה דברים לדבר עליהם! למדתי איך להילחם בחרבות, מצאתי צבא של דובי זאב, הקוביות... ואז רכבתי על אופנוע ים במורד מפל! נכון שזה גדול. מה? תקלטי את זה! לקח לי 16 שנים, אבל זכיתי ביושר במספריים האלה. רגע, 16 שנים? נעלמת מכדור הארץ לאיזה 8 דקות. 8 דקות? כן, שכחתי לספר לך שהזמן עובר בצורה שונה בממד הזה. לא מצטערת. לא, זה דווקא טוב. זה אומר שלא פספסת שום דבר בכדור הארץ. תשתמש במספרים החדשים שלך כדי שנחזור. כן, בעניין הזה, אני חושב שאני לא אחזור. האמת, אני מתחיל לחבב את החיים החדשים שלי כאן. יש לי חרב משלי, דרקון משלי. אני יכול להסתובב כאן כל היום ולצאת להרפתקאות מתי שאני רוצה. זה המסע, את יודעת. כן, הדרקון הזה שלך באמת קול. לא, רגע. מה עם ההורים שלך? או עם החברים שלך? או... אני? אל תסתכל עליי. המספריים האלה שלך עכשיו. תוכל לחזור הנה בכל זמן שתרצה. בבקשה, תדאגי לנאצ'וס בזמן שאני לא פה. הוא בידיים טובות. אדיו, בובו. טוב, חברה ותיקה, זו ללא ספק הייתה חוויה מאתגרת. חייבת לומר, אתה די מגניב. תודה. ביי. נתראה, קפופו. אל תקרא לי ככה. לא! הגוף החתיך שלי! איפה הוא? סקוויש. נראה שחזרת לציר הזמן של כדור הארץ. אבל, תסתכל על הצד החיובי, נשארה לך קרחת הקטנה. את אמיתית? זה מה שנשאר אותו הדבר? יש לך את הסימן של הקפוא, ילד! אוקיי, ביי. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.